אני עובד עם מוני כבר 1,000,000 שנה, והייתי מחלק את התקופה לשניים. קודם כל שהיינו משרד יותר צעיר, שבנה את עצמו, ועכשיו כשאנחנו משרד ותיק, לא אגיד יותר מזה, כי אין לחתום מעיד על עיסתו, אז אני חושב שמאוד חשוב, בעיקר בתחילת הדרך, שיתוף פעולה שתורם, אינני יודע בדיוק כל לקוח, אם זה מה שגרם להביא אותו, או זה מה שגרם לשמר אותו. אני מניח שלקוחות גם אוהבים לראות שמי שמייצג אותם הוא דמות מוכרת, למרות שאני לא בטוח שזה הנושא הרלוונטי, אבל כנראה שיש לזה חשיבות. היום העיתונות, אני מדבר בעיקר על העיתונות המקצועית, סוקרת הרבה סקירות בתחומים שלנו, ואני חושב להיות מעורבים בעיתונות המקצועית זה חשוב. וכמובן ששירות כמו של מוני עוזר לך להשתלב בעיתונות המקצועית כשהוא משקיע את העבודה, ואתה רק נותן את הפן המקצועי ולא מעבר לזה. כעורך דין אני חושב שזה לא מכובד שאתה קונה פרסום. זה שונה לחלוטין מזה שאתה משתלב בכתבות שעוסקות בתחומים שאתה עוסק בהם ומביע את דעתך, ואז גם לקוחות או לקוחות בפוטנציה רואים שאתה בעל דעה בנושא, וייתכן וזה יכול להשפיע על השיקולים שלהם, לפחות להגיע בהתחלה. אחר כך כמובן אתה נשפט לפי טיב השירות שאתה נותן. שיווק בדרך כתבות בעיתון והשתלבות בכתבות מסוג מקצועיות יכול לתרום. אני לא יודע לשקלל מה תורם מה, אני חושב שזה מכלול שגורם ללקוח להגיע, ואחר כך אם אתה יודע לתת לו שירות טוב, גם להישאר אצלך. ברור שמוניטין תקשורתי חיובי, יש לו מידה של השפעה. הוא יכול קודם כל אולי להביא לקוחות, שכמובן אחר כך ישפטו אותך לפי השירות, הידע והתוצאה. ואני חושב שהוא גם, יש בו איזה אלמנט פסיכולוגי, שכשרואים שאתה בתוך הברנז'ה, ורואים ששואלים את דעתך, אז אולי יש לזה גם איזה ערך מוסף לגבי שיקולים של לקוח, לפעמים שיקולים במודע ולפעמים שיקולים בתת מודע, לאיזה עורך דין לבחור, כאשר יש לו מבחר של מספר עורכי דין שמתמחים באותו תחום. וזה יבוא במסגרת מכלול השיקולים. לפעמים שיקול אבסורדי כמו אם יש חנייה או אין חנייה גם יכול להשפיע בתת מודע, אז בוודאי ששיקול כמו חשיפה תקשורתית שמראה שאתה בעניינים, אם נקרא לזה כך.